הכל יסתדר, ואיש חכם אומר, אש במדורה תלך ותיגמר. את האפר, הרוח תפזר רק במצב שבו הכל בוער. איש על האש משגיח ושומר, במיוחד בלילה הקריר. עדיין לא הכל נפתר, עדיין לא הכל מותר, עדיין לא הכל שחור לבן, ולא חבל על מרץ והזמן, השם הוא רחמן. בלילה ארוך שורפים לאט לאט, ככה נשמרים לא רק כוחות בלבד, שומרים על השקט ועל איכות הסביבה. אך לפעמים מגיע המשוגע, המשוגע ישיר ולא זהיר, ומדורה שלו את כל הסביבה תאיר. עדיין לא הכל נפתר, עדיין לא הכל מותר, עדיין לא הכל שחור לבן, ולא חבל על מרץ והזמן, השם הוא רחמן. הנה חכם שמר על מדורה, חומה לא הספיק למי שמסביבה, אך הוא בלי בעיה שרד עד האביב. והנה טיפש שרף בתוך שעה את כל העצים בתוך המדורה, ומעשה שלו את כל העיר הרעיב. עדיין לא הכל נפתר, עדיין לא הכל מותר, עדיין לא הכל שחור לבן, ולא חבל על מרץ והזמן, השם הוא רחמן.